אהלן לכל תלמידי איזיווי, אני מורן ואנחנו פותרים עכשיו את שאלה 18 ביולי 24 כמותי 2. אז בואו נסתכל עליה. יש לי כאן שאלה עם שלושה נעלמים, אוקיי? יש איזה ביטוי ש-x שווה אליו וקצת שינו את הביטוי ורצו לראות איך זה משנה לי את x. אוקיי? ברגע שיש לי שלושה נעלמים זה קלאסי להצבת משתנים, אוקיי? פשוט תזכרו שכאשר אנחנו מציבים משתנים חשוב להציב שלוש, לפסול שלוש תשובות. ורק אז לסמן את התשובה הראשונה. לפני שפסלתי שלוש, אני לא מסמנת. אז אני אבחר A, נניח 4, אוקיי? A שווה 4. אני רוצה איזשהו ביטוי שיצא לי מספר שלם, נכון? B, בגלל שהוא בריבוע, אולי אני אציב 2, כדי שיהיה לי 4 חלקי 2 בריבוע, 4 חלקי 4, וזה אומר ש-X שווה 1. מספרים נחמדים לכל הדעות, נכון? אחלה, בוא נציב אותם בתשובות, נראה מה קורה עם הביטוי החדש. אז כש-A עולה בריבוע זה כבר 4, בריבוע זה 16, ו-B זה 2, אז זה 16 חלקי 2. אוקיי? 4 בריבוע חלקי 2 יוצא 8. אז ככה. בואו נראה אם זה עושה בתשובות, אז X במקרה הזה שווה, לא X, סליחה, הביטוי שווה 8. אין זה שווה A כפול B כפול X. אז A זה 4, B זה 2, X זה 1, אחלה, 8 סבבה, מזכירה לא מסמנת. A זה 4, B זה 2, X זה 1 בריבוע. עדיין 1, לא נפסלה לי התשובה. X זה 1, לא שווה ל-8, נפסל. ו-X בריבוע, 1 בריבוע, עדיין 1, נפסל. מה אני מגלה כאן? שכאשר אני מציבה 4, 2 ו-1, אני לא מצליחה להבדיל בין 1 ל-2, כלומר כל עוד X יהיה שווה לי 1, אני לא אצליח להיפטר מאף אחת מהתשובות האלה, אני צריכה מקרה שבו הביטוי של A חלקי B בריבוע לא שווה לי ל-1, ש-X לא שווה לי ל-1, כדי שלא יהיה המצב שהמספר והריבוע שלו שווים לאותו דבר. לכן במקרה הזה אני זוכרת שפסלתי את 1 ו-2, אוקיי? אופה, נקרא שיתוף מסך. הנה. אז אני זוכרת שפסלתי את 1 ו-2, אך... סליחה, שהשארתי את 1 ו-2, אך אני מציבה מספרים אחרים בשביל להבדיל ביניהם, אוקיי? אז אני בעצם רוצה מצב ש-X לא יהיה שווה, אז בואו נציב עכשיו A עדיין שווה 4 נניח, ואני רוצה ש-X לא יהיה שווה ל-1, אז אני יכולה להציב B שווה 1, ואז זה 4 חלקי 1 בריבוע, אוקיי? 4, X שווה 4. עכשיו בואו נציב את זה ב-1 ו-2, אז זה 4 כפול 1 כפול 4, ו-4 כפול 1 כפול 4 בריבוע. כלומר, פה יצא לכם 16, ופה יצא לכם 64, נכון? 4 בשלישית 64, וכאן מה יוצא לי? A בריבוע 16, חלקי B שווה 1, 16. 64 כבר לא מתאים לי, ו-1 זו התשובה המתאימה. אוקיי, ראינו איך בשתי הצוות הצלחנו להתאים את התשובה המתאימה. אז זה היה לגבי תרגיל 18, הוא לא מאוד ארוך, אוקיי? רק שתזכרו שכשאתם מציבים, חשוב להיות חכמים בהצבה השנייה כדי לא לחזור על אותו שטיק. זהו חברים, שיהיה לנו בהצלחה.